אנחנו נמצאים בסוף השבוע הראשון של ימי השובבים, ואלה שמות, ואלה גימטריה 42. זה 42 יום, יש לנו שישה שבועות לפנינו, שישה שבועות של השובבים. שמות ואירה בו בשלח יתרו משפטים. ואלה גימטריה 42, אלו 42 ימים שהם מסוגלים, מרוממים, כמו שכתוב, מביאים את זה בשם האריזה, בן איש חי מביא, שהקריאה מעוררת את הזמן. הימים האלה נזכרים ונעשים כל שנה, כיוון שגלות, גלות מצרים, השעה מישראל ירדו למצרים, ככה האריזה כותב. זה היה בשביל לתקן את מה שהאדם הראשון נכשל ב-130 שנה שהוא עזב את חווה אשתו. 130 שנה פרש מאשתו. במשך 130 שנה, אז היו כל מיני דברים שהיה צריך לתקן אותם. והקדוש ברוך הוא לא יידח ממנו נידח, היה צריך לתקן את זה. היה צריך להוריד את עם ישראל למצרים, לשיא הטומאה של כל העולם, ושם הם ישמרו את עצמם בקדושה, שם הם יהיו גדורים מהעריות, שם המצרים לא נגעו בהם באף אישה לרעה, והכל יבוא על מקומו בשלום. ובאמת, הגמרא אומרת, וינצלו את מצרים, עשהוה כמצולה שאין בה דגן, או כמצודה, כמצודה שאין בה דגן, כמו מצודה שאין בה כלום. הציפורים באו ואכלו הכל, אבל לא נתפסו. או כמצולה שאין בה דגים, כמו עמוק עמוק במעמקי הים שאין שם דגים. ככה עם ישראל רוקנו את מצרים מכל ניצוצות הקדושה שהם היו צריכים להוציא משם, תקנו, סיימו לתקן את התיקון. אז כיוון שעם ישראל היה להם כוח לתקן את מה שהאדם הראשון, ואנחנו קוראים בפרשיות האלה עכשיו את כל גלות מצרים, אז יש כוח מיוחד, כל שנה חוזר אותו אור מיוחד לתקן את אותו הדבר. יש לכל אחד כוח, כל אחד מעם ישראל, זה שובו בנים שובבים. בן אדם שרוצה לבוא ולהיטהר, לבוא ולהתקדש, לעלות למעלה, אז הקדוש ברוך הוא ידו פשוטה לקבל שבים, הקדוש ברוך הוא מקבל. ובכוח הסגולה של הימים האלו, עד סוף פרשת משפטים, שם כתוב, ואל משה אמר, עלה אליי הערה. זה שהם כבר התקרבו להר סיני, ופסקה זו המתן. ככה כל יהודי שרוצה להתקדש יכול להגיע למדרגה כזאת, יכול להגיע, הרמב"ם אומר, יכול להגיע למדרגה של משה רבנו. עוד אומרים בספירת העומר שסופרים, אז אנשים גבוהים יכולים להבין את הקדושה של הימים האלו. טוב, זה בספירת העומר, אבל בימים של השובבים כל מי שרוצה יכול לבוא ולתפוס. כמו שאומרים, מונה מספר לכוכבים. מונה מספר לכוכבים. כשזה מונה מספר, צריך למנות את הימים, זה לכוכבים, הצדיקים שהם נמשלים לכוכבים, הם מרגישים את הקדושה של הימים, מגיעים להר סיני. אבל לכולם שמות תקרא. שמות ואירע אלה, השבבים האלו לכולם. כל מי שבא, ברוך הבא. מי שרוצה, יכול לבוא. כתוב, ושמתי לך מקום לנוס שמה. בפרשת מסעי, משה רבנו הפריש שש ערי מקלט, ועליהם תיתנו 42 עיר. למה? לנוס שמה כל רוצח נפש בשגגה. כל אדם שהוא רוצח נפש בשגגה, נס לערי מקלט. יש לנו שש ערי מקלט ו-42 עיר. יש לנו עכשיו 42 ימים ושש שבתות. זה בחינה של 42 ערי מקלט פלוס שש ערי מקלט. לנוס שמה כל רוצח נפש בשגגה. כל מה שהאדם עשה במה שהיה, מה שהיה היה, אבל זה היה בשגגה. הנה, עכשיו יש לנו לנוס שם כל יום, זה כמו עיר מקלט. אבל אדם יודע, צריך לנצל את הימים האלו, ואדם שמנצל את הימים, אז שכרו גדול, שכר שלו גדול. אמנם, כתוב, אנחנו לך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד. מה עשה איתנו חסד? כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מה החסד בזה? מה החסד? מה, אם אני מזמין לפה איזה מישהו שיעשה פה ריצוף ואחר כך אני משלם לו, זה חסד או דין? זה דין. הזמנתי מישהו שיעשה פה משהו והוא עשה,
מגיע לשלם לו. מה זה לך השם חסד? כי אתה תשלם לאיש כמעשר. מה זה אמת? זה חסד? זה אמת? אומרים ככה. איזה מלך אחד. מדי שנה ככה, כל כמה זמן, היה לו אומר לו איזה ג'וק במוח, שהוא רוצה לעשות משהו מיוחד שאין לאף אחד בעולם. ככה, כמו שהחשברוש נכנס לו איזה יתוש לראש, ורוצה לעשות איזה כיסא יום. ובשנת שלוש למלכו עשה משתה, ובהראותו את עושר כבוד מלכותו. רוצה להראות את הכיסא שלו. ככה המלך הזה, כל פעם היה לו איזה ג'וק אחר. פעם אחת קרא ליועצים שלו, נו, עבר הרבה זמן מאז שלא עשינו שום דבר. יאללה, נו לי איזה ככה, איזה רעיון. לעשות איזה משהו שכולם ידברו על הממלכה שלי, ויבואו לראות את הכבוד ואת העושר שלי. אמר לו איזה מישהו, איזה יועץ אחד, אנחנו נעשה למלך, בטרקלין הגדול של המלך, איפה שהמלך מקבל שם את השרים והרוזנים, ושם אתה עושה את כל הדברים המפוארים שלך, את כל האירועים הגדולים שלך, אנחנו נעשה לך שם נברשת, שלא היה, לא היית כמוה ולא תהיה כמוה. נברשת, שילובים של זהב, משהו, כל מי שיראה, כל הרואה אומר ברכיים. מיד קרא לשר האוצר, כמה כסף צריך, תיתנו, שחורה, צריך לעלות מיסים, תעלו מיסים, אני צריך את זה. טוב, כמה זמן? תעזור לו זמן. קרא לו עושה המלאכה, תעשו, תעשו, כולם, זה הולך לזה, זה הולך לזה, זה את הזכוכיות, זה הולך להזמין את האבנים הטובות, כל אחד עושה את מה שהוא צריך. לימים, אמרו למלך, תשמע, אדוני המלך, נשלמה המלאכה, זהו. עכשיו אנחנו צריכים לעשות את הטקס של הדלקת המנורה. ואחרי הדלקת המנורה אתה תקרא בו. כמובן, אתה תזמין את כל המכובדים שלך, את כל הרוזנים והדוכסים. כולם תזמין אותם פה לערב, ושיראו את המנורה שלך. אתה תראה להם את זה ותעשה להם סעודה כמובן, ויינות ובירות, הכל כיד המלך. אמרו ועשו. המלך הזמין את כל המי ומי, והגיע הערב, והמלך לבש את בגדי המלוכה שלו, והוא הולך, כל אחד אומר לו, איזה נברשת, כל אחד מתפעל, איזה יופי, והנה פתאום, באמצע הערב, וללא הודעה מוקדמת, פתאום הנברשת נפלה ככה, על זה נפל לו בתוך הצלחת של החומוס שלו, שמן זית מתעופף לכל הצדדים, זה עף לו המטבוח על הצד, זה הבשרים עופים, מה זה? מי עשה את זה? זה אחד מושחר, עד שמורד במלכות, הוא צריך עכשיו, הוא קלקל לנו פה את הכל, שבר את המנורה, לכו תתפסו אותו! הולכים, מישהו למעלה, בגג למעלה, רואים איזה אחד, כזה דלפון, היה איזה מכנסיים, ישר ככה תופס להנאתו את החבל שהנברשת הייתה קשורה בו, הוא חתך איזה חתיכה מהחבל שם, הוא מבסוט, הולך שם, בכלל לא יודע מה הוא עשה. יד, תפסו אותו! אתה, תראה לה מה עשית, אתה הפלת, הרסת, קלקלת. מה אתם רוצים ממני בכלל? מביאים אותו למלך, וכולם צועקים, המלך זה המושחת הזה, הוא הרס לך את הכל. והוא מסכן. נקרעה לו החגורה שלו, והמכנסיים נופלות לו. אז הוא חיפש איזה חבל, ראה איזה חבל, חתך אותו, וקשר. והוא ככה, בא למלך, וכולם צועקים, מורד במלכות, מורד במלכות. המלך אומר לו, תגיד לי מה עשית? אמר לו, אדוני המלך, מה אני אגיד לך? אתה רואה את כל הבגדים שלי סמרטוטים. החגורה נקרעה לי. נו מה, אני צריך שהמכנסיים לא ייפלו. אז אני ראיתי חבל, חיפשתי, חתכתי, ושמתי פה. המלך אמר, טוב, כמה עולה חגורה כזאת? כמה עולה חתיכת חבל כזה בטמבו? 5 שקלים? יאללה, תשלם 5 שקלים ולך. וכולם שמה, המלך, אתה יודע מה שהוא עשה? אתה יודע איזה נזק, איזה בושות? מה פתאום 5 שקל בזה? מביע לו העונש, מוות מגיע לו. המלך אמר להם, הוא לא יודע בכלל מה הוא עשה. הוא לא יודע מה הוא עשה, הוא חושב שהוא חתך מהארמון של המלך חבל. חבל כביסה, כמה עולה? זה מה שתשלם. זה מה שאמר דוד המלך, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא ישלם לבן אדם כמו המעשה שלו. בן אדם לא מבין, בן אדם יגיע למעלה לשמיים, יראה כמה פגם נגרם מכל עבירה אחת, וכל מלאכי חבלה שמה יגידו, מושחת, מורד במלכות, מעט גזר דין מוות. אמר
יבוא יגיד, הבן אדם מסכן, לא יודע מה הוא עשה בכלל, מה אתם רוצים ממנו? זה הולכה שם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשה הוא, הוא המעשה הפשוט. אבל כמו שאמרנו, בשמיים לא באים בטענה לבן אדם, למה עשית עבירה? זה למה עשיתי? בואו נראה אותך תהיה במקומי. אפילו המלאכים שירדו לפה למטה, גם הם חטאו. בשמיים יש טענה, למה לא חזרת בתשובה? תחזור בתשובה. תשובה אתה יכול לעשות. תשובה נבראה לפני שנברא העולם. לפני אחד מהדברים שהקדוש ברוך הוא ברא קודם, בריאת העולם, זה התשובה. תעשה תשובה. לא, נכשלת. קום! מה אתה ממשיך ללקק את הבוץ? וזה מה שאנחנו צריכים לתפוס. מה גם שבדבר הזה, בימים האלה שמיוחדים מאוד לתקן את העניין הזה שהאדם מתחזק בקדושה, כתוב באריזל מביא שכל מה שנגרם לאדם ייסורים ועניות והשם ישמור כל בר מינן, זה נגרם בגלל הדבר הזה, שבן אדם נכשל, בן אדם לא שומר על עצמו, אז בשביל זה נברא לו כל הדברים האלה, כל הייסורים ועניות ועניות ממון ועני, בן אדם עני בדעת, זה נגרם בגלל הדברים האלה. בן אדם צריך להתחזק, וכמו שאנחנו אמרנו, דיברנו, כל מי שיכול להתחזק בקריאת שמע שעל המיטה. קריאת שמע שעל המיטה זה כמו חרב שהורגת. זה אדם בכוח התגבר, והלך לישון לפני שהוא קורא קריאת שמע מתוך הסידור, מילה מילה, שיקרא. תגיד, טוב, אני אקרא, ונזכר כשהוא על המיטה. תזרוק את השמיכה, תקום, תקרא קריאת שמע, ככה כמו שצריך. לא יקרא קריאת שמע, יקום למחרת בבוקר, יגיד, ספק יצאתי את החברה קריאת שמע של בוקר, ספק של לילה. תקרא קריאת שמע כמו שצריך, זה דברים שהם בנקל בן אדם יכול להתגבר בהם. ואז השם אין נעתו להולכים בתמיד. בלי נדר, כמו שדיברנו, אנחנו נעשה גם פה, בליל, באשמורת הבוקר, מ-3, 3:15, 3:30, אז אנחנו נעשה קריאת ספר תהילים, וזה דבר גדול מאוד. בכלל, לאו דווקא כמו שאנחנו קוראים, אם יהיה לנו מניין, זה דבר גדול מאוד. כיוון שקראנו אתמול שהפלא יועץ אומר, אין לך דבר שמגן מפני הפורענות, כמו הקדיש שאומרים על התהילים. הקדיש שאומרים על התהילים. הוא אומר יותר מהתהילים הקדיש. אם נזכה. למה רק על התהילים? איך? למה רק על התהילים? ככה הוא קדיש את התהילים. ככה הוא כותב. שאר הקדישים לא יענה. אין להם את העוצמה אחרי לימוד תורה. אולי, לא יודע. ככה הוא אומר, דעה שלו. טוב. נראה עוד איזה פסוק מהפרשה, ואת קצר כבר. כתוב, בפרשת השבוע, ותצפנהו שלושה ירחים. אמא של משה, יוכבד, הצפינה אותו שלושה ירחים. ותראה אותו כתובו, כשהוא נולד, ותראה אותו כתובו, ותצפנו שלושה ירחים, אחר כך עשתה לו תיבת עצי גומם, ושמו אותו בסוף, ותשם בסוף על שפת היום. ותראה אותו כי טובו, ואז היא הצפינה אותו שלושה ירחים. מה, ואם היא לא הייתה רואה אותו כי טוב, אז היא לא הייתה מצפינה אותו שלושה ירחים? מה, רק בגלל שהיא ראתה אותו, ותראה אותו כי טובו, ותצפנו שלושה ירחים. אם לא הייתה רואה כי טוב, מה, סתם אמא שנולד לבן, כל אמא אוהבת את הבן שלה. התורה אומרת, לא, היא ראתה כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה ירחים. בגלל שהיא ראתה אותו שהוא טוב, אז היא הצפינה אותו שלושה ירחים, עשתה לו לבד עצי גומה, ותחמרה בחמר ובזפת, שם אותו ביאור, ואם לא, ודאי שהיא הייתה מצילה אותו. כאן, דבר נוסף. משה רבנו, מתי נולד? זין ואדר. היא הצפינה אותו שלושה ירחים. מה זה שלושה חודשים? עד מתי זה שלושה חודשים? אדר ניסן, כאילו אדר עד ניסן, ניסן עד אייר, אייר עד סיוון. היא הצפינה אותו שלושה חודשים עד וו בסיוון. בוו בסיוון שמה אותו על שפת היאור. ואז כתוב, ותראה אותו כי טוב, אין טוב אלא תורה. שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב. התורה נקרא טוב. אז באו מלאכי השרת ואמרו להשם, ריבונו של העולם, זה אותו אדם שהוא עתידים ישראל לקבל את התורה על ידו, הוא יגרם לו נזק, הוא יתבע. זה היה לו סייעתא דשמיא, היה הצלה גדולה נגרם לו.
אבל ההצלה הזאת נגרמה, תראו איך הקדוש ברוך הוא גלגל את כל ההצלה הזאת, על ידי בתיה בת פרעה. ללמדך שהגזרה האמת והחריצות שקר. תראו שפרעה עשה את כל מה שהוא יכול, רק בשביל לגרום שלא יהיה את משה עם של ישראל, שהוא ימות. והקדוש ברוך הוא הראה לו, תראה שמשה עם של ישראל יגדל בבית שלך, והבת שלך, שכל כמודה בת מלך פנימה, היא בדרך כלל נמצאת בחור, בפנים. מה, חסר לה מעיינות, חסר לה מחצאות בבית של אבא שלה? היא צריכה ללכת לרחוץ ביאור. אין לה ממה לרחוץ, אין לה מים, אפשר לחשוב. לא, הקדוש ברוך הוא יעשה הכל. אם זו הייתה אחת יצאנית, שהיא רגילה לצאת לשוק, אז זה לא היה מגדיל את הנס. הקדוש ברוך הוא עשה נס כזה, שדווקא אחת כזאת, שהיא בדרך כלל לא רגילה לצאת, ולא חסר לה מחצאות בבית של אבא שלה, כי אבא שלה מלך, והיא תרד לרחוץ ביאור, והנערות שלה לא יראו, והיא תיקח את זה, ותקרא לו משה, כי מן המים השיתיהו, והוא יגדל תחת האף של פרעה, ופרעה לא ישים לב, והוא יהיה משה עם של ישראל. אבל ישחי אומר, זה היה כל פעם שמשה היה מגיע לפרעה, המעיים של פרעה היו נחתכות לו מרוצה. איך יכול להיות, אתה גדלת אצלי בארמון, ולא שמתי לב, איך יכול להיות, הייתכן? אבל ככה זה, כשהשם רוצה משהו, ככה זה. הוא יצמיח לך את הישועה דווקא ממקום שאתה לא חושב, דווקא ממקום שההפך, איפך מסתבר. הרב, אומרים לי, אם אתה רוצה לירדם בשיעור, תשב ליד המנהל, ליד המורה. שמו אותו ליד המנהל, לא שם לב עליהם. אדם דרי שאתה נרדם לידו, לא שם לב עליהם. היה אותו דבר אצל רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. אבא של רבי יהודה הנשיא, רבן שמעון בן גמליאל, בזמנו היה אסור למול, הייתה גזרה מהקיסר שאסור לעשות ברית מילה. רבן שמעון בן גמליאל, נולד לו הבן. אמר מה? לא ימול אותו? מה עד אותו? שם אותו הדוכס שהיה שם, אין שין עליהם. באו למשל המקומי שם, ברבן שמעון בן גמליאל, הלשינו עליהם, אמרו לו, תשמע, אני לא יכול לעזור לך. אתה תיסע לקיסר. הוא היה בקיסריה, קיסרי. תיסע מטבריה לקיסריה. ושם תדבר עם המלך. טבריה חדרה, שעה. בערך, כן, בימים של אז, עגלה וסוסים, וילד קטן, בן 8-9 ימים, הגיעו לשם. לפני שנכנסו, אז האמא נכנסה לנפגשה עם המלכה, אשתו של הקיסר. ואז היא שואלת אותה, מה יש לך? אין לך מה לעשות? רק לבוא ככה בתינוק בן 8 ימים, להיטלטל בדרכים האלו. אמרו לה, מה נעשה? גזרו גזרה, ואנחנו מנענו את הילד. ועכשיו אמרו לנו להתייצב לפני המלך, שהמלך עלול לגזור עלינו מוות. אמרה לה, קחי את הילד שלי. תגידו למלך, לא עשינו כלום. אולי אשים לב, ילדים קטנים עמדו, כולם דומים. כן, קחי אותו. לקחה אותו, ואז נכנסו למלך. המלך אומר, שמעתי שאתם עשיתם ככה וככה. אז יש כמה נוסחות, אבל פעם שמעתי את הרב עובדיה, עליו השלום, הוא אמר ככה. הוא אמר, היא לא שיקרה, רבן שמעון בן גמליאל לא שיקר. אמר, אדוני המלך, הבאנו את הילד. מה אמרו, אני לא יודע. קח, תראה. לא אמר לה, עשינו ברית מילה. כך, תראה, הבאנו את הילד. פתחים, רואים, ואין שום ברית מילה ולא נעליים. מיד, קרא לו אותו שר. סתם חצוף, סתם אותה טרחת אותה. לקח את הגזרה של הזה, קרא אותה, ואת אותו השר תלה. הרוויחו שני דברים. גם בעבוד רשעים רינה וגם הגזרה התבטלה. אחר כך חזרו בחזרה, והחזירה את האנטונינוס, זה היה הילד הזה, אנטונינוס. החזירה אותו לאמא שלה, לקחו את רבי, ובשכר זה שאנטונינוס ינק מאמא של רבי, אז לימים הוא התגייר. למד, היה לומד תורה עם רבנו הקדוש. היה קיסר של רומי, אבל היה לומד תורה. אז רואים שהביטול של הגזרה, הקדוש ברוך הוא עושה אותה מלפני ולפנים. מישהו מלפנים יעשה את הביטול של הגזרה. דווקא זה שאתה לא תאמין, אבל ככה זה, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו שהוא השליט והוא התקיף והוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. זה כשאדם יודע את הדבר הזה, כשעם ישראל ראו את זה, אז ממילא האמונה בקדוש ברוך הוא מתחזקת. כשאדם יודע, הקדוש ברוך הוא כל יכול. תחשוב על איזה דבר שנראה לך שמי שם בטוח שלא תצא הישועה ומי שם תצא הישועה. ככה הקדוש ברוך הוא יצא לאב. פסוק אחרון, כתוב
וימות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו. אומר רש"י, וימות מלך מצרים, מלמד שנצטרע. זה מדרש, מלמד שנצטרע. ומלך מצרים ציווה שישחטו לו 150 תינוקות בבוקר, 150 תינוקות בערב, המושחת הזה. אז ויענחו בני ישראל, כי אם הוא מת ממש, אז למה עם ישראל נאנח? בעבוד רשעים רינה. תשמח, תעשה ריקודים ברחבות, מלך מצרים מת. אלא מלמד שנצטרע. אבל אם ככה, אז למה נאנחו בני ישראל מן העבודה? היה צריך לכתוב, ויענחו בני ישראל. ולמה נאנחו מן העבודה? הרי אתה אומר, ויעמוד מלך מצרים. מה קרה לו? הצטרע. למה עם ישראל נאנח? כי הוא ציווה לשחוט 150 תינוקות בבוקר, 150 תינוקות בערב. נו, אז ויענחו בני ישראל מן העבודה? ויענחו בני ישראל בגלל הגזרה הזאת שהוא ציווה לשחוט תינוקות. מה, איך זה מסתדר עם המשך הפסוק? אז אומר, החידה נביא שני פירושים. פירוש אחד, הוא מביא בשם המשנה למלך. אומר, עם ישראל ידע שהגזרה צריכה להיות 210-400 שנה. הם ידעו. אבל הם ידעו שהם לא יכולים להתמודד עם 400 שנה. אז הם הבינו שהקדוש ברוך הוא הרבה אותם. פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו, במאוד מאוד. וכל זה בשביל שכשיש הרבה אנשים, אז זה מתחלק. אנחנו היינו צריכים להיות דור אחד במשך, תגיד, 50 שנה. אבל אם אני מכניס לך 6 דורות ב-50 שנה, כי כל אחד יולד את 6-6, אז אני כבר קופץ מ-50 ל-300. קפצתי כבר, 50 כפול 6. אז הם הבינו שריבוי של הריבוי של העם זה בשביל לקצר את הזמן. אז הם אמרו, טוב, מוכנים שיהיה עבודה קשה, אבל טוב, יש ריבוי העם, פרו וישרצו. אבל כשהם ראו שפרעה הרשע הזה, הוא הורג תינוקות בבוקר ובערב, אז הוא אומר, אם הוא הורג תינוקות, אז לא יהיה מספיק אנשים. אם לא יהיה מספיק אנשים, אז הזמן מתארך לנו. אז ויענחו בני ישראל מן העבודה. עכשיו העבודה מתארכת לנו. אם היה יותר תינוקות, אז היה קצר זמן. זה פירוש המשנה למלך. מרן החידה אומר ככה. אומר באמת, הם נאנחו גם מן העבודה וגם מהתינוקות. רק מה? אם הם היו בקול גדול ככה, היו אומרים, פוש! היה שואל אותו הנוגס המצרי, מה קרה? אמר לו, מה שמו פרעה הזה? שרת את הילדים שלנו. מה? אתה מצטער שפרעה מתרפא? הרי זה רפואה של פרעה. אז הוא היה מצליף בו יותר. אז הוא לא יכול להנח ולהגיד, אוש, שחטו את הילדים. אז כשהם היו נאנחים, אז היה שואל אותו השוטר המצרי, למה אתה נאנח? אוש, תראה איזה עבודה קשה. אבל הוא באמת, הוא נאנח גם בגלל שהרגים לו את הילדים שלו, שני הדברים. אבל עלתה שמעתם אל האלוקים, אתה יודע מה עלתה שמעתם אל האלוקים? רק על העבודה. למה לא על התינוקות? כי כתוב שכל התינוקות האלו שהם היו, שהכניסו אותם, ששחטו אותם, אלה היו תינוקות שהם לא היו, אם היו גדלים, היו רשעים. אז הם נאנחו באמת גם על העבודה וגם על התינוקות. אבל בקול הם אומרים, אנחנו נאנחים על העבודה, כי הוא לא יכול להגיד על התינוקות. אבל כשהקדוש ברוך הוא שמע את התפילה, אתה יודע איזה תפילה הוא שמע? רק על העבודה. הוא לא שמע את התפילה שהם התפללו על התינוקות. כי אלה תינוקות באמת שלא היו צריכים להיות טובים. כמו שידוע, שמשה אמר, תשלוף תינוק אחד, ובסופו של דבר יצא ממנו ניחש שעשה את הפסל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.